לכתוב מבצע שותפויות, אני רוצה שתהיו איתי 10 דקות על מנת שכל אחד בדיוק ידע מה הוא עושה במבצע הזה. אנחנו בעצם נותנים עכשיו היום לחברת חשמל, לבזק ולהונאה לבצע את המשימות שלהם, בלי שאף אחד יתקרב, בלי שאף אחד יפריע, בלי שאף אחד ידבר. חוק זה חוק, מה שתקף לחיפה תקף גם לאום אל-פחם. שתי השעונים האלה יש גניבות חשמל. עזוב, אני אעביר לו, בוא. יש חיבור מתחת לשעון. יש חיבור מתחת לשעון? זה לא פעם ראשונה, זה גם פעם שנייה כבר. ידיים אחורה. תן לי את הכפכפים. יש להם חמש שתי נקודות.